שלום אהובות וברוכות הבאות לערוץ שלי Spirit of Lavender Harmony. קוראים לי עדי, אני מדריכה רוחנית ומאמנת לאהבה ומערכות יחסים. היום אנחנו נעשה את הקריאה לשבוע שמתחיל ביום ראשון, 8 ליוני 2025. קחו בחשבון שמדובר בקריאה כללית ולכן חלק מהדברים מתאימו לכם וחלק לא. קחו את מה שכן, את מה שלא, השאירו מאחור. המסרים הם בלשון נקבה אך מתאימים לכולם. ומי שרוצה מוזמנת להתייעץ איתי, הפרטים שלי מתחת לסרטון ואני אשמח לעזור. אז בואו נראה מה מחכה לנו בשבוע הקרוב. אז יש אנרגיה של הרבה מאוד חשיבה, הרבה מאוד תכנון, הרבה התבוננות על מה שקורה בחיים שלנו. יש פה איזושהי מחשבה לגבי מה אני נותנת לעומת מה שאני מקבלת. האם אני באמת נותנת מעצמי יותר מדי, או האם אני צריכה אולי לדרוש יותר, או אולי לחשוב למי אני נותנת, מה ולמה. יש הרבה חשיבה עמוקה על הנתינה בחיים שלנו, מאיפה היא מגיעה. האם היא מגיעה מרצוי או האם היא מגיעה ממקום אותנטי. כמובן שלא מול כולם. יש אנשים שמולם אנחנו בנתינה אותנטית, אבל אולי יש מקומות שבהן אנחנו בנתינה לא מהסיבות הנכונות. ואנחנו רוצות לשים לב לזה. אוקיי? יש בך צד שמאוד אוהב לעשות, ולא עד הסוף עוצר לחשוב על הדברים. והשבוע הזה מביא איתו הזדמנות להסתכל על הדברים נכון. האם הנתינה שלי נכונה? ואיפה שהיא לא נכונה, איך אני יכולה להפוך אותה לנתינה שהיא כן נכונה? נתינה שהיא כן מאוזנת. אוקיי? החשיבה השבוע יכולה להיות לא פשוטה. את יכולה לגלות שאולי במקומות מסוימים עברת את הגבולות שלך בצורה שלא התכוונת. נתת מעבר למה היית רוצה, או שאולי תגלי שמי שאת נותנת לא כזה מעריך את הנתינה, או שהצורה שבה את עושה את זה מזמן ביקורת, או מזמן כמו שאנשים ירגישו שבגלל שאת נותנת וקרובה וככה נגישה, אז אולי הם ירגישו שהם יכולים להיכנס למרחב האישי שלך. זאת אומרת, יש פה הרבה חשיבה, לא רק על המה, אלא גם על האיך. כן. זאת חשיבה שהיא לא חשיבה שטחית, אוקיי? זה לא לחשוב על סיטואציה ספציפית, זה ממש חשיבה לעומק, לאורך, לרוחב, על כל האופן שבו את נותנת לעולם, ומה את מקבלת בחזרה. כן, על הגשר הזה שאת פותחת מול העולם. למה אני נותנת? למה אני מקבלת? האם זה מאוזן? האם זה שווה? האם זה הדדי? הרבה מאוד שאלות שעולות השבוע. כן, אני חושבת שיגיעו הזדמנויות שממש יפתחו לך פתח להתבונן על זה במה שנקרא זמן אמת. כן. הרבה הזדמנויות שבאמת תגלי שיש הרבה עוצמה בנתינה שלך, אבל העוצמה היא תמונה בזה שאת באמת נותנת לאנשים הנכונים, שאת לא נותנת לאנשים שאת רוצה לתת להם יותר ממה שהם רוצים לקבל, שאת נותנת לאנשים שבאמת יודעים להעריך, שאת נותנת לאנשים שיודעים שעצם זה שעזרת להם, או עצם זה שיש ביניכם קשר קרוב, לא נותן להם את הזכות לנסות לנהל אותך ואת חייך. אז אצל כל אחד זה ייראה קצת אחרת, אבל מה שצפוי כאן השבוע זה בהחלט איזושהי הסתכלות מחדש על הנתינה שלך כלפי העולם, ואיך אנשים בעצם מתייחסים אלייך כשאת נותנת ממקום מסוים, ואיך הם מתייחסים אלייך כשאת משנה את הגישה שלך, או את הלמה שלך. אז כמו בכל שבוע, בואי נראה איך זה בא לידי ביטוי יותר בחיים האישיים שלך, באמת יותר ספציפי. אז את מוזמנת לבחור מספר בין 1 ל-3, ובואי נראה מה המסר שלך.
אז אם בחרת במסר מספר 1, בואי נראה. מה שאת נותנת זה מה שאת מקבלת. ואם זה לא מדויק, אז אני לא יודעת מה כן מדויק. אוקיי, יש לנו פה את הסחרבות שנפל ככה, שהוא באמת מדבר על חשיבה הגיונית, לוגית. כשאת עסוקה בנתינה, תחשבי לא רק על מה את נותנת, אלא מה את רוצה לקבל גם, אוקיי? כי אם את נותנת, כמו שאמרנו, בצורה נניח שהיא לא מאוזנת, אז את גם תקבלי בחזרה מערכות יחסים לא מאוזנות, והשבוע תהיה לך הזדמנות ממש לחתוך סיטואציות שהן לא נכונות לך, שהן לא מדויקות לך, שהן לא בריאות לך, נקרא לזה ככה, וליצור סדר. בואי נראה איך זה בא לידי ביטוי. אז כן, להיות הרבה יותר נאמנה לעצמך, הרבה יותר להסתכל לעומק של הדברים, אוקיי? פחות לפעול באימפולסיביות הזאת של אני מרגישה שאני רוצה לתת, אז אני פשוט נותנת, וכשלא בא לי אז אני לא נותנת, וזהו איזושהי חוסר יציבות שלך. אני חושבת שאולי אפילו במקומות מסוימים את כמו מחליטה גבולות, ואז את לא עומדת בהן. ובעצם את מקבלת חוסר יציבות, את מקבלת חוסר כבוד, חוסר הערכה, חוסר נתינה, כי משהו אצלך גם לא מאוזן, לא מספיק מחובר לעצמו. וזה שיעור החיים שלך, זה שיעור מאוד חשוב שאת צריכה ללמוד להיות נאמנה לעצמך, לתת מהלב, לא לתת כדי לקבל, אבל גם כשאת נותנת, לשים לב שזה באמת ממקומות נכונים, לא מהאוטומטים שלך, לא מההרגלים שלך, לא ממקום שאת מרגישה שאת חייבת, לא מתוך ריצוי. באמת נתינה שהיא מהלב, באמת נתינה שהיא מהלב, תביא לך גם אנשים שנותנים לך מהלב, לא מתחשבנים איתך, לא מבקרים אותך, לא מזלזלים. אז כן, נאמנות לעצמך תוביל להרבה יותר יציבות, ותוביל להרבה יותר שקט נפשי. זה תהליך, והתהליך הזה יכול לקחת זמן, אבל אם את תהיי אמיתית עם עצמך, את כן תראי את הפירות גם במה שאת מקבלת בחזרה. אם התחברת, כתבי לי מתחת לסרטון בתגובות שבחרת במסר הראשון ומה את הולכת לעשות אחרת. אם את רוצה להתייעץ איתי, את מוזמנת, הפרטים שלי מתחת לסרטון, ואני אשמח לעזור. בכל מקרה שיהיה לך המון בהצלחה. שבוע נפלא, מלא אהבה, הצלחה ושפע. להתראות. אם בחרת במסר השני, בואי נראה מה המסר שלך. תהני מהייחודיות שלך. יכול להיות שלפעמים יש לך איזושהי ביקורת על זה שמה שאת עושה או מה שאת נותנת או מי שאת זה לא מספיק מתאים, נכון, מדויק, לא מספיק כמו שאנשים אחרים היו רוצים. אבל דווקא הייחודיות שלך, דווקא מי שאת, דווקא זה שאת לא עושה דברים כמו כולם, זה הדבר היפה. כאילו במקום לנסות להתאים את עצמך כל הזמן לציפיות של אנשים אחרים, במקום לעשות את מה שאת חושבת שהם צריכים שתעשי, במקום להיות מי שאת חושבת שהם רוצים שתהיי, תביאי דווקא אותך, אותך המיוחדת, כי אנשים שבחרו להיות איתך בקשר, זה אנשים שרוצים את האנרגיה שלך, הם רוצים את האותנטיות שלך, הם לא רוצים שתהיי מישהי אחרת, הם לא רוצים שתהיי היסמנית שלהם, הם רוצים שתהיי את. את זה הם מחפשים. כן, זה משהו שאת לא תמיד רואה, כי את להרגשתי כל כך מנסה לעשות את הדבר הנכון, או לפעול מהמקום ההגיוני, שהרבה פעמים את לא שמה לב שזה מה שחונק את הנתינה שלך, שהיא נתינה שמחוברת לאש שלך, שמחוברת לרצון האותנטי שלך, שמחוברת באמת למי שאת ומה שיש לך לתת. אוקיי? ברגע שאת תביני שאת כמו שאת, את מושלמת ואת מדויקת ואת לא צריכה להיות משהו אחר, את צריכה להיות בדיוק מי שאת, כי האנשים שאוהבים אותך, הם בחרו אותך והם רוצים לקבל ממך אותך, הם לא רוצים משהו אחר. כשאת חושבת שאת צריכה להביא משהו אחר,
את סובלת, ואז את לא באמת מביאה את הדברים הייחודיים שהם את, ואז אנשים אחרים מרגישים שהם לא באמת מקבלים ממך. ואז אתם נכנסים לכמו מעגל של ריחוק ואשמה וריצוי וחוסר שביעות רצון והכל, כי בסך הכל את מאוד רוצה שיעריכו אותך, אבל את גם מאוד מנסה לענות על ציפיות. ברגע שתשחררי את הציפיות האלה, ופשוט תתני לעצמך להביא את מי שאת, את מה שאת יודעת ואת מה שאת טובה בו, את תראי שהיחסים שלך עם אנשים אחרים יהפכו להיות דבר הרבה יותר פשוט. אוקיי? תנסי לפעול בצורה שהיא יותר הרמונית. לא רק לאחרים, אלא גם לעצמך. מתוך זה אני מאמינה שאת תראי שדברים נהיים לך הרבה יותר פשוטים וקלים. אם זה המסר שבחרת, כתבי לי מתחת בתגובות מה לקחת ומה את הולכת לעשות אחרת. ואם את רוצה להתייעץ איתי, את מוזמנת. הפרטים שלי מתחת לסרטון, ואני אשמח לעזור. שיהיה לך שבוע נפלא, מלא אהבה, הצלחה ושפע. להתראות בינתיים. זה המסר למי שבחרה במסר מספר 3. זה שיש לך אפשרויות, זה נפלא. תראי, לפעמים את לא יודעת מה הדבר הנכון לעשות, איפה נכון לתת את האנרגיה שלך, האם להשקיע פה או פה או פה, האם ללכת לכיוון הזה, הזה או הזה. ואני חושבת שיש לך נטייה בהרבה מאוד מקומות לצאת מאיזון, זאת אומרת או שאת מנסה להשיג הכל, לענות על הכל, ואז את נורא מותשת, או שמראש יש לך עודף מקומות שצריכים את המחויבות שלך, את הנתינה שלך, את הנאמנות שלך, את ההשקעה שלך, את פשוט באיזשהו מקום קורסת במרכאות, ולא מסוגלת לתת מעצמך כלום. ונדרש כאן איזון. זה שיש לך אפשרויות זה מדהים, אבל את צריכה ללמוד גם לבחור וליצור לעצמך סדר עדיפויות. זה הדגש עבורך, סדר עדיפויות, אוקיי? את כמו שמש, יש לך המון אנרגיה. את בן אדם שיודע להאיר את החיים של אנשים אחרים. את יודעת לתת להם פוקוס. את יודעת להראות להם את מה שהם לא רואים. את מביאה איתך אנרגיה נעימה, רכה, אוהבת. קחי מזה את מה שאת מתחברת אליו. להרבה אנשים בחיים שלך את ממש כמו שמש. חמה, מהירה, עוטפת. נותנת תקווה, נותנת כוח. אבל מה איתך? אוקיי? את, בהרגשה שלי, מרוב שאת נותנת כל כך הרבה, עד בסוף נשארת זאת המיואשת, המרוקנת. ולזה את צריכה לשים לב. את צריכה ללמוד לבחור. איפה נכון להשקיע? במה אני רוצה לשים את האנרגיה שלי? זה שיש אפשרויות זה נפלא, אבל זה לא אומר שאת צריכה לקחת את כולם. זה לא הכל או כלום. זה שאנשים מבקשים ממך עזרה לא אומר שאת צריכה לעזור להם. זה שמבקשים ממך להיות נוכחת באירועים מסוימים, זאת הזמנה, זאת לא חובה. זה שיש לך כל מיני הצעות לדברים שאת יכולה לעשות, לעזור, לתמוך, לסייע, זה נפלא. אבל שוב, את צריכה לבחור איפה את רוצה לשים את האנרגיה שלך. ואל תשכחי את הבן אדם הכי חשוב, אוקיי? שזאת את. כי השיעור הכי חשוב שלך כאן זה באמת האיזון. שאת נותנת ונותנת, אפילו אם את בעצמך סוג של מקור אנרגיה להרבה אנשים אחרים, בסופו של דבר את מתרוקנת. ואם את מתרוקנת, אין לך באמת הרבה לתת לאנשים אחרים. או שהנתינה שלך תהפוך להיות בסופו של דבר כזאת שגורמת לך להרגיש ממורמרת כמו עם טינה כלפי אותם אנשים שאת עוזרת להם, כי הם לא באמת יודעים מה המחירים שאת משלמת כשאת מנסה לעשות הכל או כלום. אז השיעור שלך כאן זה באמת ללמוד לבחור, אוקיי? זה שיש אפשרויות זה מעולה. את לא צריכה לעשות וי על כל הצ'קבוקס. את לא צריכה לעשות את כל המשימות שאנשים מנסים להביא אלייך. את לא צריכה לרצות את כולם ואת לא צריכה שכולם יאהבו אותך. את צריכה לעשות את מה
אותנטי לך, נכון לך, וגם ממלא אותך בחזרה. ברגע שאת תלמדי לעשות את סדר העדיפויות הזה, יהיה לך הרבה יותר קל, ותתחילי ליהנות יותר מהנתינה שלך, ואז את תהיי במקום מאוזן יותר. אז אם בחרת במסר הזה, זה המסר שלך, אם התחברת, כתבי לי מתחת לסרטון מה לקחת ומה את הולכת לעשות אחרת. ואם את רוצה להתייעץ איתי, את מוזמנת, הפרטים שלי מתחת לסרטון, ואני אשמח לעזור. שיהיה לך שבוע נפלא, מלא אהבה, הצלחה ושפע. להתראות בינתיים.